בתיה, כן. היום יש לנו הכבוד לשמוע דבר תורתה של בתיה מזור. אני אמרתי קודם לכן, לפני שנכנסת, שאת עסקת בתחום הזה עוד הרבה לפני שאני לפחות הרהרתי בדבר. אז יש לך זכות ראשונים, וזה כבוד גדול שאת משתפת אותנו בידיעות שלך. יש לנו כאן אורחים נכבדים, נואלי מזור, תראו איזה יופי. בזכותך זכינו לראותו. ויש לנו אורחים מאוסטרליה, ורימון, ויש לנו את אתי מפלורידה, וכל השאר זה פחות או יותר ירושלים. יש לנו את שוש מכפר סבא, זה נקרא סליחה. כל השאר זה עיר הקודש. לגמרי. אז בתיה, את מובילה אותנו, תשתדלי לדבר בקול רם. אני גיבן קריאן מקסולי טרף נאש ליפטה. שרנו מזורוסי. נקרא את השיר, אתה תראה את הטקסט? את רוצה שאני אראה? לא, זה יעקב, ביד של יעקב. לא, כל אחד יכול להראות. יש שלושה, יש אחד בארמית, אחד בעברית, אחד ב... זהו, זה. נאש ליפטה. דם מדואלי זורתה, סחרן ג'ירנה דני. ברשנאי, שרשנאי, זכונאי, עמדנאי, חיוהון רבה איקה ואלו, אניה קורדינאי. זה נכתב לפני שנתיים, אז זה קולית. בסואסו, רגע, בסואסו חריווה בסל רקלו ערבאי, מאש זורה ואלה, מאיני ואלו ילונקה, לקטיבה. לקטיווה פקה מנדארה וגזבניווה לה. שבסה, אזואסה, כולו גג'מעיווה, גורה, בכתסה, גזמריווה ורקזיווה. ג'וונקה, סוטניאסה, בדבריסה, דאווה, גוחוש בסה, חדליסה. יש שאלות, התלוכו? לא, זה מקסים, אני הבנתי כל מילה. לא הבנה אף מילה אפילו. לא הבנה אף מילה. לא, אנחנו נעבוד על זה, רק בתיה, תקריא איזה עכשיו קריאה שוטפת, אחר כך תתני לנו רקע, מה הביא אותך לכתיבה הזו, ואז ניכנס לעניינים הלשוניים פרשניים. יוגה, בויה, זבשה, גמפלאיווה, חדר תנה, תמה גרקזיווה, כסבס מרזורנה, כפרחיווה. תאמם תועלן, כושלן, איסקלן, מנרש דארם, פלן, מושקלן. לזה אליהינגה, אניה לונה שדני, מה תוברבן אל אניה ג'ירני, כמה עזיסטה פויה לישנו ליבי, לישן בבי וימי כמה גבנה. גיל עתה. עתה כמה שינה גטעיינה, איקה זילו אנה שזורוסה, תמה שקלו, כולו כבשו קילה, דרגת כנשתה, כמצ'י מילה. וואי. בסלגנה שחלה. אני חושבת ששמעתי שזה ברור שזה, אני מדברת על ליפטה. משהו. לגמרי. עכשיו, איציק, בסה דידה, ווואלגו ליפטה. בסי, ריווה מן ליפטה. תחרן כולו נאשי. או מר זורנה, חלויד צדיק ווואלה. בבי ווואלה. לא בבי. אלו ובבי. שלו, לא בבי. שלו. לא, אלו ולבאבי חשבן. לא. בבלה. אבל מי ניגן? שלו, חלויה, דוק לזורנה. הוא תחרנק, שבאסה, הוא דאווה, הוא רבא פרחלן תאמה. תחרנו כולו נאשה. הוא דמת גזן גוליפטה,
אנא רבא... רבא גארה. מתרגעת, איך אומרים? מתרגש. בחיין, איבן בחיין, מה ברילה ומה ברילה. חשנתה ואת. ימר לך לבסורת חשנתה, רבת חשנתה. יוהון רבא רבא איקה ואלו, רבא. באיזה שנים זה היה, בתיה? שנות ה-50. בתיה, יש לך תרגום בעברית? יש, הלכתי את זה, יש את שלושת השפות. אז לא ראיתי. מתי? מתי זה עשו את זה? איזה שנתיים? אני עשיתי סרט על ליפתה. כן? אין את התרגום. יכולה להראות לנו גם את הסרט בהזדמנות? תקשיבי, זה מקסים. לגמרי. תראו, מה שאני מציע, לטובת אלה שלא שולטים בשפה, תוכלי לקרוא לנו את זה שורה-שורה ולתרגם, נשאיר את הטקסט הזה, כי אם אנחנו נעבור לתרגום, אנחנו לא נראה את המקור ולא נבין מה מדבר על מה. אני ממש... נכון. בניחותה, אני אעלה את הטקסט מדי פעם, תעשי שורה-שורה, ואחר כך נתחיל שאלות וכאלה. אני הבנתי כמעט את כל המילים. היו מילים בודדות. כל הכבוד. מקסים. כן. דמד ווילי זורטה, כתחרן ג'ירנה דני. אני זוכרת ההורים שלי, את השכנים. כאשר הייתי קטנה... את רוצה שאני אתרגם יחד איתך סימולטני, את תקראי ואני אתרגם? אני אתרגם. יאללה. אוקיי, שוש, בבקשה. כשהייתי קטנה, אני זוכרת את השכנים שלנו. ברשנאי, שרשנאי, זכונאי, עמדנאי, כל חוד זאת עיר. אני לא יודעת מה זה ברשנאי. בראשי, מי בראשי? כל אחד זה יישוב. כל אחד, שרנש זה יישוב, זכו זאת עיר. בראשי מי בראשי, שרשנאי משרנש, זכונאי מזכו ועמדנאי מהמדיה. המדיה. בואי, דן. האמת, היו שם גם סנדורים. למה? כשסנדורים מוחקלו ערבי. כן, נכון. הם עבדו גם בחקלאות, הם היה להם ניסיון בחקלאות, והביאו אותם לשם, שהתימנים עזבו. התימנים הובאו לשם ב-49, התלוננו מאוד על החיים הקשים ובצדק. אז הוציאו את התימנים, זה אני בסרט, אם תראו את הסרט שלי, והביאו את הכורדים שהיו הרבה יותר עמידים. הם היו, בגלל שהם היו חקלאים, הסנדורים, זה היה כבר חקלאי לחלוטין. איך זה הסנדורים? מאיפה הם באים? מה זה ליפתא? מה זה ליפתא? ליפתא זה שכונה בירושלים. זה כניסה לירושלים. שכונה עתיקה. יש מעניין. ליפתא זה מי נפתוח התנ"כית. נכון. תסבירו לה איפה זה שם. בכניסה לירושלים. למה? זה בכניסה לירושלים. אתי בפגישה הבאה. כן. אז זה היה כפר שהפלסטינים הערבים ברחו, הביאו, ממש באמצע המלחמה הביאו את התימנים, הם לא השתלבו, ראש הכפר התלונן בפני דוד בן גוריון, ואני בצרט שלי מציגה גם את המכתב, את המסמך שהוא כתב, שרימיתם אותנו, אמרתם לנו בירושלים ותסתדרו, ואז זרקת אותנו במקום הזה שיש כאן נחשים וחיות וחושך צל מוות, ומאוד מאוד התלוננו, קיבלו את התלונות שלהם והביאו במקומם את הכורדים. אני לא כתבתי סנדורים, אבל הסנדורים היו שם, והם דיברו... מאיפה מגיעים הסנדורים? מצפון איראן? וגם מעיראק. גם מעיראק. מאיפה? צפון, דרום, מזרח, מערב. יעקב הוא סנדורי. המשורר יעקב, הוא לא יודע ארמית, הוא דובר ערבית. נכון. אבל איפה זה סנדור? בעיראק. אולי יעקב יכול להציג את איזה... תחליט האנציקלופדיה של זהו די כורדיסטן, יש שם פירוש. סנדור היא צפונית לברזן. אני חושבת שזה... כן, יכול להיות.
קרוב ל... שפונית לברזה. אולי אני רק מציע שאולי בהזדמנות נעשה קצת גיאוגרפיה של היישובים האלו, יש לי מפות, ונוכל קצת להתמצא בסביבה. מעולה. אני בעד. מה שהרשים אותי בילדותי, התנאים הקשים מאוד שהם חיו בהם. וואי. קשים מאוד. ואיציק יודע, בגלל שזכית לגור שם כמה זמן, נכון? עד גיל 3, אני לא הרבה זוכר. בגיל 3 עברנו לזיכרון יוסף. כן. הייתי בן 3, אחותי יותר זוכרת, היא הייתה בת 5 כבר. אבל נולדתי שם בלפתא. אבל הבתים היו ללא דלתות, היו... נכון. הזנחה וגם העירייה. אני יכולה להגיד לכם שזה באמת, כשהכנתי את הסרט שלי, זה קומם אותי לראות את התכתובת העצומה, והתושבים, ועל הכל, הכל, על ליפתא. הם לא השקיעו שם כלום, וכל פעם הפסיקו להם את המים, ופשוט עלו אותם, אין לי מילה אחרת. ממש, הם סבלו. רב והיום. רב והיום זה לא מילה. אז ברגע שהם יכלו לחלץ את עצמם, ועד 65 כבר רובם עזבו, חלק עזבו למבשרת, חלק עזבו לבית יוסף ירדנה, אם אתם מכירים. לקסטר. קסטל, זיכרון יוסף, ובית יוסף בירדנה. מתי התחילה ההתיישבות שם בליטה? ירדנה. את הקורדים הביאו ב-53. סליחה, עוד פעם? 53. לא, לא, ב-51. 51, אבל לפני כן הייתה, סליחה, אבל לפני כן לא היה יישוב יהודי? היה שם תימנים, אמרה לך, 149 היו שם תימנים. 149 היו תימנים? לפני כן ברחו משם, הערבים ברחו משם. ב-48 ברחו, ב-49 הכניסו את התימנים, וב-51 התחילו להיכנס הכורדים. אבל התימנים לדעתי היו קודם, לפני 49, אני אומר לך. אוקיי, בסדר, כי אני לא יודעת. עכשיו, הערבים ברחו, בעיקר אחרי שהם שמעו מה שקרה בדיר יסין, וזה נורא נבהלו. דיר יסין היה שם ליד, הם היו שכנים של דיר יסין. לא שכנים, הם היו בעלים של האדמות גם. כן, אבל גבעת שאול זה מאוד קרוב. כן, עכשיו, האנשים שגרו בליפתא היו עשירים, היו, בבעלותם הייתה אדמה של, נו, ליד בנייני האומה, שייח' באדר. ומי גר עכשיו בליפתא? עכשיו, זה בתים ריקים. זה נטוש. יש מעיין. יש מעיין שם, ו... אני בדיוק כותבת לך, אתי. מה? אני בדיוק כותבת לך. מוטי, ואני היינו ביחד, הוא עזר לי עם הסרט, והלכנו לשם יום אחד עם צדיק, ביום שישי, אתה זוכר, מוטי? כן, כמובן. מי השתלט על המעיין? החרדים. חרדים. הם שאלו אותנו, למה אתם באים למקומות של חרדים? נכון, גרשו אותנו משם. לא, גם היו צמחונים שהיו הולכים לתוכן. סליחה, אתה יכול ליצור קשר עם שמריהו? הוא מבקש להיכנס, הוא לא מצליח. אוקיי, איפה היינו? חיון רבה איקוונו, הנקורדינאי. היה להם קשה, מה שנקרא. חיים שלהם היו מאוד צרים. מאוד קשים. מה זאת אומרת, איקה זה קשים? איקה זה צר, כן, איקה זה צר. קשה זה אותו דבר. מי שמכיר את הביטוי לחם צר ומים לחץ, מים לחץ. אבל אפשר להוסיף, איציק, שזה מזכיר את המילה עקה. נכון. בחוץ. בסדר? מה זה קורדינאי? מה זה דעקה? קורדינאי זה קור. דעקה, המשמעות המילולית, המשמעות היא אבל. אבל העניין הוא, זה מעיק. ממועקה. כאילו, יש חדשות טובות ויש חדשות רעות. כן. זה מעיק. עכשיו, לגבי עדיה קורדינאיה, שברור, ההורים שלנו לא קראו להם קורדינאיה, קראו להם הוזאיה, אוקיי? כן. הורינו קראו להם הוזאיה. כשהם באו לפה, קראו להם קורדינאיה. אוקיי. אבל הם היו מאוד... אתה יודע, הם לא כולם היו בדעה אחת. היה בית כנסת
לא, ממש לא שומעים אותך, בתיה. אם תוכלי לשים... מישהו שיתקרף עכשיו עם ילדים... אם תוכלי לשים גם אוזניות, זה יהיה מעולה. אוזניות עם מיקרופון. אין לי קרה, לפעם הבאה. בסוואסו? זה ברור מה זה? בתים שלהם, הבתים שלהם. נכון, הבתים שלהם. יעקב, אתה רוצה לעבור מילה מילה? לא, איך שאת זורמת, זה שלך. יעקב, איזה תשתיק אותו את האייפון הזה. יש שם עם הרעש, אני לא שומעת. לא, יש שם מישהו עם אייפון שנכנס עכשיו. כן. בסוואסו חריו בסר רקלו ערבי. בתים שלהם נחרבו אחרי שברחו הערבים. לא נחרבו. לא, הרוסים, בתים הרוסים. הרוסים. מה, נהרסו? לא, הרוסים, בתים הרוסים אחרי שברחו הערבים. לא, חסר פה מילית, זה צריך להגיד או חריו אלו, או חריו אלו. או אלו חריו. או אלו, כן, חסרה מילית. כן. אולי, כתוב אבל חריו אלו. אבל אלו חריו. תראה, בגלל שכתבתי אלו למעלה, אז לא הייתי, אני לא בטוחה שהייתי... זה בסדר, זה בסדר, אני אומר, זה עוזר להבין. עכשיו כאן לגבי המעש, מה זה מעש? מעש זור עליהם? רימון רוצה להגיד משהו לגבי חריו אלו. אוקיי. If the houses in בתואטה, חרו לו ברד נאשי זלו, גם בתואטה חרו עלו. חרו. חרו עלו. אין נאשי הלאה בחייל הפעמה, تمر البتواته خري وين يعني اذا ار نوت تيكينج كير اوف ذم انا اخلط لاصبر ماشو؟ كين كين هبتين لمعسه لو ايو اروسين كي ارش الناس العربيين لو ارسو تام قبل شن عزبو وفيلو نعلو تام بתוך ذا شهم هولخين لخزور باكن واز يتشبو بهم التمانين والكورديم ואז הממשלה פינתה אותם, ובכוונה הרסה כל גג. עשו חורים בגג. אבל זה לשקם. עברו התימהונים וניסו לשקם אותם באמצעים פריביטיביים. אבל זה שקט. לא היו דלתות. הערבים גרו עם החיות, עם בעלי חיות, ועיזים וזה. לא היו דלתות, הבתים היו ללא דלתות, חלונות היו פרוצים. מה זה מאש? מאש זור על אלה? פרנסה. פרנסה. מאש זה פרנסה? כן. שכר, שכר. מאש זה גם כן שכר. כן, זה אותו דבר. זור זה קטן, זור על אלה היה קטן. אז אוקיי. שכר זעום. יעקום. זעום. מאש, מאש אלה... wages pay salary salary yeah احنا يمرخ احنا يمرخ معاش خشوا خشوا خنشي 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 خبر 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 الصوره صوره אם אפלח לך אובג'קט, יהיה לך חנה שאמרך יאללה סורווה, מינדי סורווה. אוקיי, נמשיך. טוב, אז מכיוון שאני הכי זוכרת שכל הילדים היו צריכים לעבוד ולעזור. כל הילדים מכרו בשוק, מכרו סברס, תאנים, נשאלו את צדי גם, הוא גם מספר לכם איך הוא עשה את הכל לבד. אז כתב, ילונקה, גמאיני ולו, בבו יומנו, גמאיני ולו, בבו יומנו. הם היו עוזרים להורים במעש, בפרנסה, בזה שהם היו מוכרים, ושזה היה ג'אנט עדן. ליפתה, ג'אנט עדן, היה כמו גן עדן. היה והכל חינם, אתם במים זורמים, תהנים, עם כל מיני דברים. זה פשוט היה גן עדן. עדיין יש שם. כן, אבל מה שנשאר ממנו די הרסו אותו. נכון.
אני מתארת את לקטיבה. לקטיבה, פקה. קטפו דברים. קטפו פירות, פקה זה פירות. פירות, פקה זה פירות. מהשורש לקט. מהעצים, מנדרי. לקטיבה, פקה. מנדרי וגזבני וואלה. הם מוכרים את זה. הם מכרו אותם. דזבין אמר פרזו זה, זה אותו שור. כן. ואני הכי זוכרת, שבסה, סוואסה, כולוק ג'מעיווה, קורה בכתסה גזמריווה, גרקזיווה. יו, איזה יופי. בשבתות ובחגים, כולם היו מתאספים, גברים ונשים היו שרים ורוקדים. נכון. וואו, איזה יופי. אפשר להעלות את זה קצת? ג'וואנקה, קטן ילדים. מה שאני הכי זוכרת שזה? ג'וואנקה, סוטניאסה ודבריסה. מה זה? מה זה? מעגל. הריקודים של הכורדים. או, בריסה, מעגל. מעגל שלא היה, הבחנה, כולם הצטרפו, לא היה מקטן ועד גדול, זה הדבר שאני לא אשמע. ילדים וסקנות. סקנות. וכל החתונות שהיו, בר מצוות וחתונות ברית מילה, הכל היה שם, בעיקר בחצר הזאת של צדיק שאני זוכרת. דעווה, גוחוש בסה, חדליתה. ליד עץ הגפן. מתחת לגפן. איזה יופי. חצר הבית, עכשיו זה הבית, איציק, אתה זוכר את הבית הזה, נכון? כן, מזוי, מזוי. ישיב. מה זה? ינק. ישיב, אתה זוכר את הבית? אה, הוא ברח, טוב. עכשיו אני הכי זוכר את זה, שזה היה הכיבוד, בכמויות, ככה סניה, גאוגה. מה זה גאוגה? מה זה גאוגה? בוטנים, בוטנים. בוטנים ו... לא כלופים. לא כלופים, עם הקליפה הקשה. אה, כן, אותם. בואי איזה גרעינים. זבל שהאבטיחים. זבל שהאבטיחים. במפלאיווה היו מחלקים. מחלקים. מדובר בחתונות ואירועים. כן. זה היה שמונה. בתיה, לא שומעים אותך. יש שם רעש. אז אני עכשיו מדברת על כסבס מרזורנה, כפר חיווה. ומרזורנה זה הדוד של צדיק, שקראו לה שלו, שאני זוכרת אותו. עכשיו, איפה הבית הזה היה מתחת ל... איפה שמגן דוד אדום עכשיו, אתם יודעים איפה... נכון, נכון. שהרסו אותו לסלילת כביש בג. כן. אז זה ברור, זה אצל... בס זה בסמיכות, מר, בעל הזורנה, בעל הזורנה זה הנגן של הזורנה. הם היו ככה שמחים, ככה חוגגים. פרחיווה. פרחיווה, פרח, פרח זה שמחה. כן. פרח בערבית זה גם כן חתונה. נכון. כן, היא אמרה שזה זה. השם של האמא שלנו. אבל דאווה זה חתונה. דאווה. פרחה זה שמחה. כן. המרוקאים קוראים פרחה. המרוקאים קוראים פרחה ואצל פרחה. רימון רוצה להעיר משהו. כן, רימון. חבו קרה, בס אחנוך המפלחיתו חברת פרחיווה ים פסחיווה. כן, הוא שואל ככה, יש לו שאלה אחת, והאם אנחנו משתמשים יותר במילה שמחים, כאילו פרחיווה או פסחיווה. אצלם, אצל האשורים, יש פסחה, זו שמחה. לא, אצלנו לא. אצלנו זה לפתוח. רימון, יש גנחה חברכנה, חדתה. חדיווה. חדותה. כן? עכשיו, חדותה, אתלנגו לישן עברישין, חדווה, חדותה. חדותה, כן. אוקיי. אוקיי. יש, אני מפליח חדותה. אין חדיווה. אז גם שימרו את המילה חדווה לשמחה. מצוין.
دي بوشي بوشي مفلخ خبرت خادي وخادوتا اتناش رابي اتي من ناش الزاخ وناش الاميديا مفلخي خبرت بخصخي و يعني خديوتا ارمي قال لي כן, אני פרומי, זה אומר, יש להם שתי מילים שהן יותר שימושיות, זה חדיותה, כמו חדווה ופסיכותה, או שאומרים, אני שמח, הוא אין פסיכה. זה דומה קצת לאיזה פסח. לא, אבל זה בטח. אצלנו פסיכה זה בטוח. זה טף רפה. במקרה הזה אנחנו שאבנו יותר מערבית מהם. זה כנראה מילה ערבית פרח. כן, פרח זה בתור מילה ערבית, פרח, פרח, בן פרח וולדק. אבל אומרים גם אנחנו הם בדפרח. אנחנו אבל זה בא מערבית. ואני, אמא שלי, זיכרונה לברכה, קראו לה פרחה, ואחותה קראו שמחה. נכון. ולי שתי דודות האלה. ולי רצו לקרוא בת גילה. היה המוטו. ומזל שאחי הציל אותי מהשם הזה בת גילה, וקראו לי בתיה על שם סבתי. שמחה זאת אשתו של זלמן בראשי. אז אני לא יודעת אם איציק, אם אתה תחרה את גאוגה בוי, את זבא של כל הדברים, אתה זוכר? זוכר מאוד. זה גם בשנות ה-70 היה. זה גם היה בשנות... דאוגה, בואי, זבשה. אנחנו קראנו לזבשה, אז אחרונה היא זבשה, ברזנאי שמטוע. מה? באמת? שמטוע זה אבטיח. אצלנו זבשה. בזכוי זה זבשה, בברזנאי שמטוע. זה ממש ממש... בסורת ימרח דבשה. זבשה, מוך... כמו זכו. ברסן. דבש דושה. ימרח דבש דושה. נכון. מלון, how you say מלון, גונדורה או שמם? לא, ימרח שפטיה. Which one? Watermelon אלא שפטיה. Not melon אלא... No, מלון, מלון. גונדורה. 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 גונדורה דבשה. בערבית שמם. חוני, אני זוכרת קיץ, אני זוכרת אירועים קיצים שהיו הרבה. אני מתארת כאן זבשה, אתנה, אז זה אומר שאני זוכרת יותר את הדברים בקיץ. נכון. זה היה די המוני, זה היה כאילו חתונת הכפר, על השרנשים, וזה נכון, אחי? חוני? חמן דיכין אבוין, אמר נוכון. חמן דבשה, אתלן, דבשה אילה בי. You know, honey bee. ואתלוך זרקטה. זרקטה אילה אותי נעיס לקנאשה. כן, אוקיי. דבור. דבור, היי, דבור. היא אמרך לה זרקטה. ודבשה, it's the same. דבשה וזרקטה, same thing. אוקיי, let me explain. הדבש של הדבורה והאבטיח שהוא מתוק, בגלל שהוא מתוק, המילה הדומה, דושה ודבשה. כן, אבל זה גם כן, דבש זה דושה. דבש דושה. כן, זה המקור לדמיון בין המילים. כן. אוקיי. חיליה מוכדושה. תאממתו על נקושלר, יסטקלר, מרש דארם, כולה נושקלר. מה נושקלר? יעקב, שם שיחקנו. חד דקיחה, רימון. שם שיחקנו, ירדנו, עלינו, מראש העץ נפלנו, ומה זה שקלן? לקחנו. ולקחנו? לקחנו אותו, כן. לקחנו. מה לקחנו? מה שנפל. פקה, פקה. נפלנו ולקחנו. לא, דומדום, חרובים, הכל היה שם. גן עד. אבל את עברת כאן, בתיה, מעלינו גוף ראשון לגוף שלישי, ולקחנו מה? לכן זה מעורר את השאלה. מי נפל ומה לקחו? למה? אני זוכרת...
הכי יכול להעיד על זה. נכון, אלישיב? לא, הוא אומר כאן שעבר מגוף ראשון לגוף שלישי. זה לא נכנס לטקסט, מה שאת יודעת לא נכנס לטקסט. אני יכול לתקן שנייה? כן, אנא. רש דר מומפלן או שקולן? מומפלן, אוקיי. מומפלן, הפלנו ולקחנו. יופי, זה כבר יותר טוב. אני רציתי לתן את הקוש לנושא, זאת אומרת, עלינו ירד, זה היה ממש העצמאות. שיחקנו. ארץ חלב ודבר. בתיאבון, נטי. כן. אה, תודה. זה בריס. כן. רימון. חמוכר, it's very important. Okay, I have a very important question. אגד תלו חן אל ישראל. אגד תתנו עזורה. You know what, for חוני רומיון, for the benefit of the other, please ask the question in English. That's okay. Nice. Okay, when you guys arrived to Israel when you were young, in which language did you think your brain, in which language did you guys think with? Lishana Deni. Did you think? Lishana Deni. Usually Lishana Deni. Okay, like Mahdian Akhlan. Kamono, Anachno. Till they told us. Till we understood it's something we have to hide because it's not a nice, it's a primitive language to speak. I need reception. Okay. Are you here? Okay. I'm here, but your words are here. Okay. It's all in Dutch. We understood that it's not a language to be proud of. We have, like people who came from Iraq, stopped speaking Arabic, you know? Because yes, we all had to learn Hebrew right away. Anyway, I was born in Israel. Mi'Israel, Aramit. Ani ve'malki le'kulam. Eti, תשתיקי את המיקרופון. אוקיי. אוקיי. Anyway, my parents came in the 1920s. So, you know, I didn't have I heard my parents speak this. They spoke Kirmanji between themselves, and they spoke Arabic with our neighbor who came recently from Turkey. You know, she was from Diyarbakir. So I heard several languages, but I didn't think it was worth learning and listening. And only when I got, how do you say, old enough to appreciate, here I am. Yes. I really miss that language and the people who are, the speakers, you know, of course, my parents and the neighborhood and Lifta, that they're, you know, wonderful, wonderful village that they're trying to destroy and erase from this land, unfortunately. Batya. Again? Batya, Zisti Aki. Acha, where I live, Etlan Qurbet Khamshi Alpe, Suraye, Kulla Mahki Lishan Adani, יש לנו בקירוב 50,000 אשורים שמדברים בלשוננו באוסטרליה. כן. It's very good. Go on. אני קלן קמטרת ביתי, קוד חמשה דקיקה, חנה שאהוות יאמר קל ישלמה לו. רבה לך בסמת אלה. בחשוות גנח, יוודגו אטרה. גרח, ימוך רנלה. ימוך רנלה. You know, may your mother rejoice that, you know, you're lucky. בחלד עלה בעתית תואחה כסלן, הוא מחזוך לו אוכן, לחדך עיננה שהוא... הוא מזמין אותנו אליו, הוא אומר בסר קורונה. שבעזר השם נגיע אליו. בסר קורונה. יחו, my camera's off. My brother wanted to add something, Rashid? About what? You wanted to add about, you know, what language we heard, in, you know, when we grew up, when you grew up. No, you said that we heard the same languages, and I just wanted to add that Diyarbakir is actually just across the border from Zaho, so it's in Turkish Kurdistan.
The thing is that some people who are Kurds in other regions, they don't say that they are Kurds, you know. Yes, but we class all that land as Nohadra, as our land, you know, it belongs to me and you and every Assyrian. Kulla Nashidiyan, Nashididan. Nashididan, Ken. חזת, חזת בחיה, חיוך אסיריה, סוריה. אשו, אפשר להגיד. אשו. ימרח אטור, אכנן. אטוריה. אכנן כולן איוך אטוריה. נכון, אטוריה. אחצ'י, גבן מחזן נכון חמנדי דה נאוג תדידי עלה נטרה תקיעת שופר נראה שוב, נראה? יפה מאוד הנכדה שלך? כן וואי, איזה מתוקה נאוגינה انا جمرن ولا مخوا مخواسي ومخاسي بباتيا واو احنا ياكو ماي كاميرا از اوف قلت له كاميرا از اوف يس يور كاميرا از اوف اوبن ات نوت فروم ماي اند فروم يور اند نو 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 فروم نو نو اتس يور اند اي ديد ناثينج It depends on you. Now. Okay. Now we can see you. You're back. No, now it's a photo. Okay, let's go on, Batya. Now, yes, it's okay now. Come on. Las zeli hinge anya luna shedeni. Mato brarban el anya jirani. Kma azista poya lishanu el libbi. Lishan babi u yimi kma gbanna. לזלי לא ידעתי אז לא הכרתי אז את האנשים האלו לא ידעתי אז שהם אנשים שלנו שהם אנשים שלנו כן מה טוב הרבן כמה אתגעגע אל השכנים האלו דיוק נכון. כמה אזיסטה אהובה. מה אזיסטה? היא אומרת בעברית. כן. כמה אהובה פויה תהיה הלשון שלהם על ליבי. נשן בבי הלשון של אבי ואימי כמה אני אוהבת אותה. הלעתה יעקב, אתה יכול להרים את זה קצת? איל עתה כמה שני גת... שני. עד עכשיו כמה שנים? תעיינה, תעיינה, מחפשת אותה. מחפשת? תעיינה, תעיינה. הבנתי. בתיה, למה לא ידעת שהם אנשים שלנו? היא לא אמרו לה. לא, התלבשות אחרת או מה? אני לא שומעת. אני לא כל כך הבנתי את השפה אז. אני מתכוונת מהעדה שלנו. כן, מהעדה שלנו. אוקיי. זה לא, לא שלא ידע, לא הייתי מודעת לעוצמה הזאת. לא הייתי מודעת. בוא נאמר לך קטנה, לא? הילדים האלה מסכנים היו עולים כמה קילומטרים לבית ספר נחשון. ואני למדתי בבית ספר בית ספר. אתם הבית שלכם היה על הכביש, היה לך פחות נורא. אני לא הייתי ממש בליפתא, הייתי ממול ליפתא. כן, על הכביש הראשי. על הכביש הראשי, אבל אני אומרת, גם לא למדתי בבית ספר שם, אבל... יש בסרט שאני אעשי, גם רואים, היה להם בית ספר, ילדים מכמה גילאים, אתה רואה, מטפחות ראש, וזה, אני לא, למדתי בית ספר בית הקרם, הילדים שם נראו אחרת, אני לא
לא הבנתי שאני קשורה לאנשים האלה, כמה אני קשורה ומה הקשר של... לעת זה היה כמו חדר. לא, זה היה בנים... הם היו עולים חדשים. סליחה, היה בית ספר ליד המעיין בזמנו. נכון. אתה יכול לספר על החבר שלך שגדל שם, נכון? לתפארת. ישיב. החבר שלך שהיה מליפתא, שאחר כך נהיה מור קירמה, קירמה. אה, דוד קירמה. כן. זה מהמשפחה של החייל שנהרג? של השוטר שנהרג? אני לא יודע, אבל הוא היה בקרב שלי, תלמיד מצטיין, ואחר כך הוא הפך, נדמה לי, למורה או מנהל בבית חינוך עיוורים. הוא גר עכשיו במבשרת. מי למד בבית ספר שליד המעיין? כל הכורדים, זה היה נדמה לי עממי לכיתות הנמוכות, ואז הם עברו אולי בהי ו' לבית ספר נחשון. אבל הם היו ביחד, היה שם טיפת חלב על יד המעיין, והיה בית ספר כזה קטן שאספו ילדים מכל מיני גילאים, זה לא... לא, הם היו מוזנחים, בוא נאמר, הם היו מוזנחים, ואימא שלי הייתה שולחת אותי, אני אספר על אמא מורדך, שגר על יד, גר במערה, להביא לו, אתה יודע, משלוחים וכאלה, אנשים גרו במערות, זה לא, זה שאני זוכרת את זה, אני פשוט זוכרת אותם. הוא אגב היה הסבא של, סבא של צדיק, או אח של סבא שלו. אמרתי לצדיק, הוא אמר, כן, בטח, אמא מורדך, הוא ישר נתן לי תמונה שלו. אז אני, געגעת, איציק, רצית להוסיף משהו? לא, לא. אני רוצה לספר שעמו מורדך היה מספר סיפורים אגדי. הוא יכל בשיטה המסורתית לספר לספר ואז לעצור ולשיר את הסיפור בקירמנג'י. ואז להמשיך ושוב להמשיך לספר. ושבת אחד הוא עשה את זה בערך 3 שעות עד שבן דודתי היה, זה היה מוצאי שבת, אמר, נו, זה כבר מאוחר, אנחנו צריכים ללכת לעבוד מחר. והוא יכל להמשיך לספר את זה, כמו שהיו עושים בשלג של קורדיסטן. הוא אמר לו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. כמו אלף לילה, כאילו. אקס לואנש את זורוסה. לאן הלכו האנשים? לאן הלכו האנשים של הקולטנות שלי, שהייתי קטנה? בילדות. תמה שקלו, שם הם התחילו? לקחו. כולו קם שוקילה. אני כתבתי פעם בקף ופעם בקוף, תשימו לב, יש הבדל. שקלו צריך להיות שקלו צריך להיות בקוף מהמילה שקל, נטל, לקח. לא, זה להתחיל. שקלו זה להתחיל. כולו. יש לקחת ויש להתחיל. כן, כן, צודק. אז אני מדברת על ליפתא, נכון? זה נאשי ד'לפתא. כולו חבשו קילה. עזבו אותה. עזבו אותה, העזיבו אותם. דרכת כניסת קונצ'מלה. היו שם 5 בתי כנסת היו, היו 5 בתי כנסת. זה ממש ממש. יש אחד שעדיין שורד, אבל הוא כבר לא כל כך של קורדים. בתיה, שאלה לי אלייך. יש שם את הקשתות על כביש מספר 1 שם של בגין. אז בכביש הזה גם היו בטח בתים וכל מיני, לא? גם היה הבית של איזה בתיה, על הכביש. על הכביש הזה שהיה הבית שלך? על הכביש, כביש בגין? ממש על הכביש, לא על בגין, על כביש מספר 1. יש שם קשתות, 7 קשתות. כביש מספר 1, לא, זו המסעדה הייתה שם, הייתה מסעדה שם. הייתה שם מסעדה, מדברת על מתחת. תנו לאיציק לדבר, בגלל שהוא גר שם והוא יודע. איציק, בכבוד. אתה יוצא מהעיר, יש את כביש מספר 1 שלוקח את תל אביב, ושמאל הקטן כזה לגבעת שאול. נכון. שם גרנו גם בתיה, גם אני, וגם דוד שלי גדו, שהיא מכירה אותו, מהילדים שלו, עם מוסר. עמית. גדו זה גדליה. כן.
גדליה. נכון. הילדים שלו, אהרון ומשה ונחום, וזה דוד שלי, גדו. כן. גרנו שם, כולנו. אנחנו גרנו בתוך ליפתא למטה, ליד המעיין, ואימא שלי, בהיריון שלי, עלתה את כל העלייה לשערי צדק ברגל. بتيا مصر امرت كل ناشة لفتة قمشوقي لا ماتا كان قمشوقي ايه دوله رجا ورצה لاشليم تاسئله כן, רימון, מו בית אמרת? לא, מרן קאלו מסי אמרה כולה נשת מתה, קמשו קילה. אוקיי. פשטו בתואטו ספיקה, מכתילה בקראיה, מכתילה מרה, ואופ אומרנה, וכנושי קם דורילה. This is in, מכתמרת, this is how I would say it. Yeah. אה, אוקיי. Clear that they made them leave. They made them leave. They didn't want to leave. They had full life, but they made them leave. Ha. قام طرديلو من ماتا. تمرخ مصت امرت ناشت لفتا بشلو طريده من ماتا. طريده زي مغورشين. כן, قام קרדילו من لفتا. قام طرديلو. من ها. مصت امرت you can refer to the people and amrat nashid mata fish la trida min mata fish la trida min lifta w fish la sbiqta ken op knishi qam dawr khla qam dawrila okay bigal yeah target knishta qam chemila עטמו את הדלת שלה בית כנסת. הייתי אומר... אני אומר, צריך להגיד גלקית, סגרו אותה. שמילה זה עטמו, עטמו. עטמו. עטמו את האור. נסגור זה ממפתח, אבל זה עטום. לא, רציתי כאן, הם קיבלו את זה. זה לא רק סכם סכם. זה מה שהיא אמרה. יש לי עוד שורה אחת שם למטה, אני לא רואה אותה. דרגת כנשת, כמילה, בסלגנה השחלה. הם רוקנו אותה, הם רוקנו אותה, אבל אנחנו לא נשכח אותה. כן. ליפתא גורשי, דיימה, איך אומרים? לנצח בראש שלה. דיימן, דיימן. דיימן זה לא בי. תמיד, לא. לנצח, איך אומרים? רימון, רימון, דחי גם רטון פוראבר. דחי גם רטון. ימרח אחלן, מחתמרת מחתילה בתיה מרה, מחתמרת ליפתא, גובלי פישלה. מחתמרת אלבאלי, שוגן, יהיה מהשיין. גם אנחנו בעצם אומרים. ביה אמרה פוראבר, דיימן, דח ארבעי גמרי. בתודעה שלי. אחנן ימרח, ימרח צ'וגה, יהיה מהשיין. אף פעם לא, אוקיי. בתיה, את יכולה לומר כמה מילים על הסרט שהכנת? אתם רוצים את הטקסט עדיין, או שנרחיב את התמונה, נוכל לראות את כולם? לא, תרחיב את התמונה. בכבוד. בתיה, שאלתי על הסרט, את יכולה לומר כמה מילים? זה ביוטיוב, אני יכולה להעביר את הכתובת שלה. תעבירי לנו, בבקשה. תעבירי את הלינק. תסליחי לנו. תעבירי את הלינק לסרט. בחוב בוח. רימון. חובו, הוא שותה יין גם לה. הוא... הבחור הזה הוא ציוני. שורי ציוני. שמי אבל מחמי. הוא קנה שם. הוא קנה בארץ? הוא קנה באוסטרליה, לא? באוסטרליה. תשאלו אותו. תשאלו אותו. יותר זול למה שמוכרים את זה בארץ. באים בקרי לוח מנעי כזה נוח או בוטל. כזה נוח או...
בוטלה. איפה קנית בקבוק? חינה, אחה אצלי חורן הרב הודאי. הגעת להם אחה דקנה, הגזבנה כושר, מנגיאנה כושר, ערק וגם לה. כושר. יש לו ערק איילות, יש לו... מורה איך הוא מתלום אותי. לא, אני אתראה לי תמונות. חבר'ה, אם יש לכם טיפה זמן על האנשים האלה בליפתא, על האנשים בכלל שהגיעו מהגלות ההגלות השיעור, כתבתי שיר קטן אם לא אכפת לכם. אוקיי. לקרוא? כן, בטח. מנדן טורן רומני, מנבסר או חוורה, קוד בכתה בכתה, קוד גורה גורה. סלו ירושלים, עיר הקודש גמרילה, סלו מדאוכתה, סלו מאמרילה. קודם בנוקה, בדה בנת ערו, ובאורחו לשולה, זלו וזמרו. בל השקיה ובל הבחיה, המאדך שכולו בדבנאיה. בדמעש זורה, בל השוח אושתה, אחה בנלו מדרסה ואחה כנשתה. البسه مسل ولحمه وبصله ومبوصل اله قالوا تخلصنا اني قالوا تروسا روان ديني اني قالوا جباري يغزلي باني منه جبله فخدو قخ لارى والابد جاخ قالوا لداره واو يفه ماءود ترغم ترغم كل القبود ממש يفه عفتي רוצים את התרגום? לא, בעצם מאיציק פתרת לנו את השאלה, איך אומרים לנצח, אז אל אבד. אל אבד, אמרתי את זה, צעקתי כמה פעמים. אבד דן. לא שמענו. טוב, הנה התרגום. רעש זורה, גם אתה משתמש. נכון. זה היה משהו שהוא היה מאוד שגור. כן. בגלל זה אני אומר לך, נזכרתי בזה שיש לי שיר כזה. אז הנה עכשיו הגרסה העברית. מאותם הרים גבוהים. מעבר לאותו נהר, כל אישה, אישה, כל גבר כמו הר. לירושלים אליה נחשפו כל הדורות, עלו, ואותה מיד החלו לבנות. השכם השכם בבוקר, בחיוך חם ואוהב, הלכו הם לעבדה בשירה מכל הלב. שיבחו הם את דרכם, והודו לאל התברך, והחלו בבנייה נדבך אחר נדבך. בשכר זעום ובמאמצים גדולים, כאן בנו בית ספר ושם בית חולים. הביאו הביתה רק לחם ובצל, והודו לאל כי לגלות חסל. אלו הם הגיבורים שחזיתי בעיניי. אלו הם הגיבורים וידעו זאת גם בניי. מהם נלמד איך על המולדת לשמור, כדי שלעולם שוב הגלות לא מדהים. תחזור. מילה במילה ומחורב. כל הכבוד. אני יכולה לשאול שאלה? בהחלט. אני לא יודעת אם זה... מה שאני כתבתי, גם תרגמתי לעברית וגם לאנגלית. אבל האנגלית כמובן זה הרבה יותר ארוך, אם שמת לב. נכון. כן, זה... יותר ארוך. אפשר לראות רק, אפשר רק להציג את זה. כן, את מה? אותי? אני לא יודע אם אני יכול להציג אותו עכשיו. יעקב שורט. יכולה לשאול שאלה. אני צריך לחפש את זה. אנחנו לאט לאט מתקרבים לסיום, אז... לא, שאלה קטנה. היהודים בגי פינום, גם גרו שם במערות או משהו, לא בתיה? בגי פינום. בבתים, לא בתים, וכמו ד'לפתא, לא? סילואן? סילואן את מתכוונת? כן. התימנים? לא יודעת אם הם היו תימנים. היו שם דווקא קורדים, אני הייתי הולך עם אבא שלי, הייתי ילד קטן, לבקר חברים. הרי פינו אותם שם למשכנות שעננים, וגם למשכנות שעננים פינו אותם לכל מיני אומנים. כן, יש אחת, יש לי חברה. דדה, שהם נשארו על הגון, על הגון, והיא ממש שכנה של מלון וולדורף אסטוריה. כלומר, יש כמה אנשים שהתעקשו ונשארו. אבל זה מעטים שהתעקשו. הרבים חושבים שלעבור לשיקון זה דבר הרבה יותר טוב, ואחר כך הם הבינו שזה... איזו תיאורה איתנו גם כן? כן!
אור השלום! בשקט, בשקט. כן, פתאום אני רואה את הרחוב מוכר. אחות של בתיה. אחות של בתיה זאת? כן. בתיה של אליאשמי. בתיה, את לא מציגה לנו אותה? מכל הקצוות. מאיפה, מאיפה? אני מפה, אני מתל אביב. תל אביב. תל אביבית, לא מאהבה תל אביב. איזה כיף לראות אותה הורה. התגעגעתי, אתה רואה טוב שאת זום. נכון. אתה בארץ? כן, בטח. עכשיו עם כל הקורונה, בטח אני בארץ. איציק כמובן פגשתי בזכות אחותי, שהם היו עבדים. עבדו ביחד באיזה מטה ארצי. מה נשמע, רוחי? נהדר, נפלא, יפה בכלל. תענוג לראות. אני מקווה ששמעת אותי. אני שומעת. הוא בכל האירועים שלנו. נכון. בתיה, את רוצה את הטקסט האנגלי? אני רוצה להראות לכם קודם כל שלתרגם מעברית לאנגלית זה מעריך בהרבה, אבל אני אקרא את זה באנגלית, אוקיי? For the sake of you, רימון. השם שלו זה רימון, רימון. רימון, רימון. רימון. בתיה. בסה, טוב לך, לימון לך בתיה, בסה. בסה. רימון, עוזה יעלה. לא, אסורה, אשורי. ויתאמיס, ויתאמיס. הוא נוצרי ציוני. חזי. Remember the close neighbors we once had. They came from Barash and Amedya. Those who came in the 50s to Lifta had a hard life. Brought by the government, neglected in the ruins. The weight was low. Children had to reach out to help. Of the trees, they picked up fruits to be sold in the market. But on Shabbat and holidays, they gathered together, men and women. Before them. בתיה, חכי. אני לא רואה איפה זה. אני גם מפהמל לך, אני מחכה לך בשביל דני. אני... I understood everything. Okay. Yeah. So you don't need the translation. I wanted to share. No, no. קודם כל אנחנו רוצים להודות לבתיה ו... בתיה, תודה רבה, יאללה. על השיעור הנפלא הזה ועל הזיכרונות. וואי. ותשלחי את הלינק לסרט שלה. מילה? ברכתך תוכבינה. תודה רבה, אנחנו רוצים לראות את זה. לברכתך, זה יהיה לה. רימון, did you ever live in Israel? No, I lived in Jordan, next door for nearly... بس تالي تالي الإسرائيل تريجي. No, speak in English. I came to Israel twice. Thanks to Jacob, he invited me, and I was in Greece, and I came over to Israel last year on my holiday. Then I came again after 3 months. I had a lot of fun. I loved it, actually. It was a good experience. Something, you know, it was out of the world, out of this world. I didn't think one day I will go to Israel and see the people that my grandfather used to always mention that he had family in Israel because... There is a village. I went to visit that village. Not far from Jerusalem. Yeah? I'd like to come and visit these villages and see all the people there. It's an experience. Have you been to Jish? No. La. Shadi. Anna. Anna,
Basia, Basia. Ana bayin atin khazan nashe zakho, nashe amedya, nashe urmiya, nashe didan. Ana ina nashe diyan, ama hki lishan ashuraya diyan. Ana nashe ina gujirish, anak ma hki lishan aramek. Aramek. Ma hki lishan siryanaya. ذلك اللي شان الداني اتمتوات الدين فهم لك اللي هيكا هويلوخ هيكا هويلوخ speak in English so we can all understand هيكا بتلوخ I was born in Baghdad I lived in Baghdad till 1991 When the Gulf War finished, we left Baghdad. We went to Jordan as refugees. Because of Saddam. And we stayed there. Saddam Hussein. Yes, yes. Yeah, we sold everything in 3 days. And we fled. My father couldn't teach psychology, but they wouldn't give him a job in Iraq because he didn't want to be in the Ba'ath party. And being a person that finished uni, he was exempt from the army, yet they still sent him to the army for 8 years. So I grew up without seeing my dad for 8 years. Mm-hmm. And then in 1992, we came to Australia. And we've been in Australia since 1992. Lucky you. Yeah. Lucky. When I saw the people walking in the Kurds in Saddam Hussein time, walking on the barefoot, I thought if my parents have not left to Israel, it would have been our lot too. Yeah, but I'll tell you what the thing is. Ahlan, us, the Christians and the Jewish people, we are people of peace. Even living under Saddam, we never have intention to harm the government or to harm anybody. Right. We are always the victim. Mm-hmm. We are always the victim because we are peaceful people and we can't live among this kind of environment. So it was best that we were left. You miss Assyria. You miss. Of course, it's my homeland, but we have to fight to get it back and get it back for good. Not just for me, even for you or for Yaakov, for everybody. This is our culture. It's for Australia. Yeah, Kula family. Is there as many people Ashurim in Australia? Is there is a community? A lot. Yeah, yeah. 50,000. Many in America. 50,000? Yeah, more in America. Many. Yeah. Wow. In Tokyo, Australia. In Sydney. Sydney, nice. Yes. Monday I'll come visit you. If you come to this, you think you are in Zaho because here we have shops that sell kubla, bread, lawash. Yeah. They sell everything. Here too. Believe me, you think. You think you are. And you dance just like you know. We have the same dancing. Yes. Yes. We have one language, one dance, one culture, one food, and one God. Yeah. Ramon, that's do you celebrate Nowruz in the spring?
look, Nowruz. Nowruz is for the Kurd. Nowruz is for the Kurds. Magzirim et ha-shafa ha-shurit. אחלה, אקסיימח יונן אנויה, לא אקסיימח נאורוז. לא, לא, רימון, אך תוך הונת לחונך איזה דיוחון, הקיטו. גו ספרינג. חבניסן. חבניסן, כן. חבניסן אילה נשנל די דיין, אסיריה די, ניו ייר. זה בפסח, לא? זה נחשב ראש השנה בעצם, הראשון בניסן היה ראש השנה. כן. ראש השנה, ראש השנה, אילה ראש השנה דיין, אחלה. אוקיי. חבת ניסן. איזה מוזר שהם קוראים איזה ניסן? לא, זה אותו דבר. אנחנו קוראים כמו שהם קראו קודם. מוזר שאנחנו לא יודעים. נכון. הם יותר דבקים בעצם במסורת, אנחנו שינינו את ראש השנה. אבל כתוב שאחד לניסן זה ראש השנה, יש כמה ראשי שנה? ארבעה ראשי שנים הם. כן, וניסן זה היה הראשון. מסכת ראש השנה, פרק א', משנה א'. אני רוצה להגיד משהו, פחלת רימון אמרנה ולישן אברי. בעיקר לחדשים שבינינו, שאני מאוד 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 שמח שאתם איתנו, אנחנו מנסים במאמצים רבים לשקם, לחדש, להחיות את הלשון הארמית האשורית, וזה כרוך בקצת כאב, כי אנחנו נפרדים מהמושג קורדי, קורדיסטן וקורדיות, מפני שכשאנחנו אומרים, משתמשים במושגים של קורדיות, אנחנו בעצם מוחקים במשהו את הלשון הארמית שאנחנו, שהיא חלק מאוד מרכזי בזהות שלנו, והיא בעצם מורשת אבותינו מאז, אפשר להגיד, בריאת העולם, ועד היום הזה. אז, ואנחנו צריכים להיות רגישים כאשר אנחנו מדברים עם אשורים, למעט בביטוי הזה, מפני שיש מלחמת עולם בין שני הלאומים האלה, הקורדים והאשוריים, והסיבה, נגיד, העיקרית לכך היא שרימון נמצא באוסטרליה, וג'וליאנה בשיקגו, ועוד ועוד ועוד, זה משום שהם רודפים אותם, הקורדים, ב-1915, במקביל לשואה הארמנית, התחוללה גם שואה אשורית בידי הקורדים והטורקים, שבה רצחו להם משהו כמו 300 אלף עד 500,000 איש, יש כל מיני גרסאות. אז זה רק בשביל המצטרפים החדשים אלינו, רק כמה מילים למיקוד. כל עוד שההורים שלי דיברו עליהם, ואני לאוניברסיטה וחוקרת תרבות הפיוט של יהודי קורדיסטן, קשה לי להתנקר למושג הזה, בגלל שאשור זאת אימפריה שהייתה לפני 3,000 שנה, ואני מעריכה ומצדדת בחלומות שלהם, אבל אני לא יכולה גם להתכחש למה לנרשן, איך אומרים, לנרטיב של ההורים שלי, ולמה שהוא קיים, כאילו, זה היה חלק הארץ הזה שבמתיים... אבל שימי לב שההורים שלך לקחו את השפה האשורית, ולא את השפה הקורדית, כאילו, הארמית. סליחה. ארמית, נכון, ארמית, ארמית זה שפה שהיא אשורית. ההורים שלי ידעו ארבע שפות, אז... ידעו, אבל בסדר, אבל מה הייתה השפה השולטת? ההורים שלי דיברו קרמנג'ית, שהם לא רצו שאנחנו נבין. גם אנחנו. כן, אבל... אבל צריך להסביר לאורחים שלנו, שההורים שלנו כך זיהו את עצמם. כך זיהו אותם. כך זיהו אותם, כאילו... טוב, אז... לא הם זיהו את עצמם. הם, בגלל שבאו ככה, כינו אותם קורדים, בלי שזה היה מוצדק. כן, אבל גם באוניברסיטה, שאני חוקרת תרבות הפיוט, והתרבות הזו, שהתפילה של יהודי קורדיסטן, ועדיין לא שינו את זה ליהודי אשור, אני מצטערת. אז אולי השינוי יתחיל מאיתנו. נכון. בכל אופן, אנחנו צריכים להיות מודעים לעניין הזה. אנחנו לא קופים על אף אחד את הזהות הזאת, וכל מי שרוצה להמשיך להישאר קורדי, אנחנו איתו. רק אני אומר, במסגרת הזו, זו מסגרת שהמטרה המרכזית שלה היא רענון הארמית. קורדיסטן קיימת.
אלי? כורדיסטן קיימת, היא מזוהה כאזור. אנחנו לא מכחישים אותה. אנחנו לא מכחישים אותה. אבל היה סטן, והיו מדינות. תראה, בתיה אמרה בהתחלה שכשהיינו שם, לא הזדהינו ככורדים. נכון. זה העיקר. אולי נקראים כורדים? אם 2,000 שנה או יותר מאז הגלות, או 2,500 שנה מאז הגלות, לא קראנו לעצמנו כורדים, אין שום סיבה שעכשיו נקרא לעצמנו כורדים. כן, אבל אז הבעיה היא לכל היהודים. גם פה קוראים להם יהודים, לא קוראים להם אמריקאים יהודים. אנחנו תמיד נשאר יהודים בכל מדינה. עדיף להישאר ככה ולא כורדי. Can you guys speak in English if you don't mind? Yeah. I'd like to know what the argument is about. But it's hard to kick the habit of saying, you know, because our parents came from Kurdistan, it's a geographical region. We're not talking about, you know, the wider, older thing of Assyria, which, you know, I understand we have a lot in common, and we don't have much in common with the Kurds. Basia, Haki, I'll tell you one thing. Realistically, we talk with common sense. People in that region, we've been living, the Assyrians and the Jewish people, and many Assyrians became Jews under the Queen Helene, which converted the whole area into Judaism at one stage. And you can tell from the names of the Assyrians and the influence that the Jewish people had on the Assyrian people. We have a lot of names which are similar, a lot of traditions, a lot of biblical connection, you can say. But we don't know whose background, what it was 300 years ago or 400 years ago. You could have been 100% Assyrian, but a Jewish Assyrian, you know? I could have been a Jewish Assyrian too, but at one stage they converted to Christianity. Because realistically, if you look at my surname, it's Elazar. My grandfather's name is Zadu. Zadu is Zadu, you know, and we Assyrians use these names. It's standard for us. We even have the name Israel, which is very common in the Assyrian community. But you tell me one Kurdish that has the name Israel. There is none. Right. Okay. And you know, this, a lot of Assyrians actually suffered under Saddam for having the name Israel. They were refused citizenship. They were refused to have a passport. They had to flee Iraq on foot because Saddam wouldn't give them a passport because their name was Israel. You know, this is what you have to think about. A lot of people arguing, we are Kurds. Where are you Kurds? The Kurds aren't, they don't have history in our region for the last 200 years. You know, all that region was Jewish and Assyrians, but they slowly came in and took over the place, you know, with the help of the Ottomans. So I like the statement that Dr. Yaakov posted a couple of days ago about the rabbi that was chased by the Kurds to convert to Islam or be killed. So this is what our people been facing in the past, and we shouldn't be promoting this people because they've only inflicted pain and suffering on our people. So we shouldn't be promoting them, you know, okay, in many ways. Can I say something, Ramon? It sounds like the name that you mentioned, you said Elazar and Tzadok, they are priests' names.
So you may be an origin of a Jewish priest, the Kohanim. A descendant of the priest family. Khoni, Shmi Amr Nochamendi, being a Syrian and being a Jewish person, to us, it's the one thing. You know why? Because if you ask any Assyrian who are the Jews, they will tell you they are sons of Assyria. They are the children of Assyria. Because Father Abraham come from Assyria. So to us, nobody is stranger. You are not stranger. You are still my brother, regardless of religion. This is how we look at it. So we don't place religion as something that should separate us, you know. Raymond, if my ancestors were Jewish and now they're Christian, I'm proud. Both of them. Yeah. You know. Okay. Thank you. Our time is over already. אנחנו נתראה כאן בשבוע הבא. מישהו רוצה להתנדב להעביר משהו לכבוד הקבוצה? אתם לא תאמינו, אם אני אספר לכם. כתבתי משהו על הקורונה, לא להאמין, והצלחתי לכתוב. אני לא יודעת לדבר את זה, אבל אני הצלחתי לכתוב, ואיציק יעיד שהצלחתי. וואו. את רוצה שנעסוק בזה בשבוע הבא? אפשר, זה קצר. כן, זה קצר. אני רוצה לכתוב עוד משהו. משהו מאוד נחמד, אני גיליתי שציק ידע להתבטא יותר בכתב מאשר, יותר נוח להתבטא בכתב מאשר בדיבור. היא קשה לה להוציא את המילים, אבל היא מוציאה אותם על גבי הנייר די יפה. אוקיי. אז יאללה, יש לנו לפחות מתאבן אחד למפגש הבא. מישהו עוד רוצה להשלים את המפגש הבא? לי אין בעיה, שחומר פה בשפה שלנו, מדוברת המון. הייתי מעוניינת אם אתם יכולים להגיד לי שיש איזה מקום בפלורידה שיש לו קאט אשורית? כן, ידוע למישהו? אני אמצא לך, בלי בעיות. Raymond, do you know people from Florida, Assyrian people? Not really, no. I just want to add one thing. We can find it easily, yes. Okay. I can find some, no, that's not hard. It's sure, easy. No problem. I just want to add one thing. The Assyrian people, we say we are Assyrian, right? But before anything, we say we are Aturaya. Aturaya is the word that covers all the identities. Yeah, that but it's the same. It's the same. It's the same, but if you ask Hazy Mustafi what he refers to Atur, what it was a region including Israel 3,000 years ago, before Judaism, before Christianity, before everything. So yeah. We all belong to this bloodline. Aturaya. Let's leave this issue to the next meeting. Because okay. We'd open I want a special thanks to Batya. I really, really enjoyed your lesson. Really, first time I met you, and I really, really had the pleasure. Mm-hmm. I don't speak Ashuri, I don't understand, but it's really interesting. And of course, thanks to Malki that she put me in connection with Yaakov and everybody else. You're always welcome. Everybody is welcome. Our school is open for everyone. תודה רבה, אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא, אנחנו נוציא הודעה. איציק וציקי מובילים את המפגש הבא. תודה לכולם. יפה, יפה. תנסו לעשות את זה בשעה הזאתי, ככה שאני אוכל להשתתף. טוב, זה תמיד השעה הזאת, אנחנו עושים את זה תמיד בשעה הזאת. ביי, ביי, שלום. תודה, בתיה, תודה לכולם. Bye. Thank you, Raymond.